להתחבר. מדינה שלמה מזדעזעת מהאונס המחריד שקרה בגדרה של אם לעיני בנה בן הארבע בביתה, במקום הבטוח שלה, הבית שלה. מדינה שלמה הזדעזעה לפני שנתיים על האונס המחריד של ילדה בת 10, גם במיטתה בביתה בערב שבת, ועוד יותר על האונס המחפיר שקיבל אותו אנס בדואי. בדואי משבט אחד לא יעז לעולם לגעת בבדואית משבט אחר, אתם יודעים למה? כי אז גיני גיהנום ייפתחו עליו ועל בני משפחתו. אבל שבט היהודים הוא שבט חלש, הוא שבט חסר הרתעה, ולצערנו זה השבט שלנו. אנחנו חייבים לעשות בזה שינוי עמוק ואמיתי, ועכשיו, וזה חלק, חייב להיות גם חלק מהרפורמה המשפטית, חייבים להחזיר את ההרתעה למדינה שלנו, להגן על הנשים והילדות שלנו, אם זה בדרום, אם זה במרכז, בכל מקום בארץ. זה כל כך בייסיק מה שאת אומרת. זה כל כך בייסיק, אבל זה כל כך לא קורה. זה כל כך לא קורה, בדיוק. זה באמת מזעזע שאנחנו נמצאים פה באיזושהי תחושה. יש פה שני דברים כאילו שקורים במקביל. מצד אחד, אנחנו בתחושה שזהו, כבר הקמנו מדינה, הכל בסדר, כן? יש פה כמה אזרחים שעושים איזושהי, שמדי פעם מתפרים לנו, אז בואו נטפל בהם בכלים פליליים. ומצד שני, אנחנו כל הזמן באיזה פחד לא להלהיט את הרוחות, ואז אנחנו לא מתעסקים איתם ונותנים להם הטבות בכלא וכל הדברים האלה. יש לנו אין לנו מספיק משטרה, אין לנו מספיק שוטרים. אגב, גם בגדר הם מתריעים על זה שהם צריכים יותר שוטרים. אין מספיק שוטרים. המשטרה עושה מעט כי היא לא מצליחה, או כי אין לה רוח גבית, או הרבה סיבות, אבל מערכת המשפט לוקחת את אותו מעט ופשוט זורקת את זה לפח. וזה מטריף אותי, כי זה פשוט, זה יכולת ההרתעה שלנו כמדינה. איך אנשים לא מבינים את זה ושמים את זה בראש סדר העדיפויות? ויש עוד בעיה שאנחנו קצת הפסקנו כאילו להזדעזע. קורים מקרים וקורים עוד מקרים, ו... בתנך, כאילו, אם היה דבר כזה קורה, אז כן, אנחנו יודעים על סיפורים שאיכשהו גרמו לכל העם להזדעזע. יש במדינה המודרני, יש מדינה שאמורה לטפל בזה. אנחנו כולנו סומכים על המדינה, והמדינה מועלת בחובתה. עכשיו אומרים לנו, ובצדק, זה ההבדל בינינו לבינם, אנחנו לא יכולים להיות כמותם וכן הלאה. אבל בין לא להיות כמותם, לבין לא לעשות כלום, לבין להיות בהפקרות מוחלטת, יש קשת שלמה של מה אפשר לעשות, בין להיות כמותם לבין הסירוס המוחלט שגזרנו על עצמנו. ויש עוד אני רוצה להיות כמותם בנושאים האלה. אני רוצה שהאנשים פה יהיו חמורים ביותר. את לא יכולה להיות כמותם. אז בסדר, לא ייצאו ולרצוח. אבל יש פה קשת ענקית של מה כן אפשר לעשות. לתת אנשים באמת כל כך מביישים. וגם אולי כלי נשק, אני לא יודעת. יכול להיות שכל אישה צריכה שיהיה לה איך להתגונן.